יודעת, מגיל אפס בערך, אני חושבת שאת בן אדם הכי מדהים בעולם. אם היו שואלים אותי איך דריה השפיע עלייך, הייתי יכולה לכתוב ספר. אבל אם היו שואלים אותך את אותה שאלה, מה העיתונה? אני לא בטוחה בכלל שיש לך תשובה לזה. זה נראה כאילו אני לא באמת חשובה לך, כאילו את לא באמת צריכה אותי. זה ממש לא נכון. אוקיי, אז תגידי לי, מה אני בשבילך? את החברה הכי טובה שיכולתי להכין לעצמי. את תמיד מראה לי את הדרך הנכונה בזמן שאני טסה קדימה מבלי לחשוב אפילו. את לימדת אותי שאני שווה, שאני חכמה, שאני טובה. דרך איך שאת ראית אותי, למדתי לאהוב את עצמי. אז למה לא אמרת לי את זה אף פעם? לא יודעת, חשבתי שזה ברור. שום דבר לא ברור כשלא אומרים אותו. אז הנה, אני אומרת, אני אוהבת אותך. גם אני.